ממש ציפיתי וחיכיתי לשיחה היום, כי יש לנו באמת אורח מיוחד. אני חושבת אולי היחיד שאפשר לומר שקרא במדויק את המפה, והיה מטריע בשער. אז מאוד מעניין אותי לשמוע מה יש לך לומר, גם על איך שהגענו לכאן, וגם על מה שכדאי לעשות מעתה והלאה. אני מתכבדת להזמין את האלוף בדימוס, יצחק בריק, בבקשה. אז האמת שעשינו שיחה מקדימה, אני בדרך כלל אוהבת לדבר קצת עם האורחים לפני שהם מגיעים, אבל התברר לי בה שיש לנו גם קשר עקיף, בריק פיקד על אבא שלי, מסתבר, גם במבצע שאבא שלי נפצע בו קשה, ככה שזה אירוע מאוד מטלטל ומשמעותי בחיים שלנו, ורק עכשיו גיליתי את זה. אז היה לי הזכות לסגור מעגל, אבא שלי רצה לבוא, אבל זו הייתה כבר התראה קצרה, אז קודם כל לכבוד הוא לי ותודה שאתה איתנו, והאמת שבדרך כלל עם האורחים שכאן מאז ה7 באוקטובר, אני מתחילה ב7 באוקטובר, אבל איתך אני אתחיל עוד קודם, כי עוד לפני שכל האירוע הזה קרה, אתה, אני חושבת, התדפקת על כל דלת אפשרית לבוא ולומר מה אתה חושב על המצב של הצבא, ועוד לפני זה אני אשמח שתסביר קצת איך הגעת לפוזיציה הזאת, כי היית בכמעט כל מלחמות ישראל, למעט הראשונה, עשית תפקידים בכירים, היית נציב קבילות החיילים, אבל אתה לא מבקר מערכת הביטחון באופן רשמי. אז מאיפה כל האינפורמציה בעצם? זה סקרן אותי. אז קודם כל, הייתי חולה בשפעת ואני צרוד, אבל שומעים אותי טוב? כן. יופי. בשנת 2008 פנה אליי שר הביטחון אהוד ברק, שאני אקבל על עצמי תפקיד נציב קבילות חיילים. החלטתי לקחת את התפקיד הזה, משום שראיתי בתפקיד הזה אתגר אדיר, שעוסק בערכים ונורמות של חיילים ומפקדים בצה"ל. הדבר הראשון שהבנתי, שאני לא הולך להתעסק באלפי קבילות מדי יום, משום שאני לא אפתור את הבעיה אם לא אתעסק בסיבה. מה מביא חיילים לגבול את מפקדיהם? והסיבה לגבול אומר להתלונן, לספר, עשו לי ככה, עשו לי ככה. הסיבה המרכזית היא אובדן האמון במפקד, כי אם הוא מאמין בך כמפקד, הוא לא צריך אותי. אבל כשחיילים מאבדים אמון במפקד, הם מאבדים מוטיבציה, הם מאבדים תפקוד, והחמור ביותר, הם לא ילכו אחריו בחפץ לב לשדה הקרב. כתוצאה מהתובנה הזאת, החלטתי שאני לא רק מתעסק בתוצאה, שהיא הסימפטום, אלא בסיבה, והסיבה זה מנהיגות. מנהיגות של מפקדים. מפקד טוב, זאת יחידה טובה. מפקד רע, זו יחידת רע. יצאתי למסע ב10 שנים, הייתי נציב משנת 2008 ועד 2019, בין כל יחידות הצבא. עברתי 1,600 יחידות. וואו. ים, אוויר, יבשה, קרבי, לוגיסטי, הדרכה, כמובן כל מה שקשור לטכנולוגיה, תשתיות, זה במצח 3 פעמים בשבוע, 3 יחידות כל שבוע במשך 10 שנים. וואו. אין היום במדינת ישראל אדם שחפר את הצבא, כפי שאני חפרתי, ומכיר את הצבא, יותר מכולם, כולל מהרמטכ"לים, מהאלופים, מה באמת קורה בשטח. בכל ביקור כזה ביחידה הייתי 4 שעות. שוחחתי עם החיילים, שוחחתי עם המפקדים, שוחחתי עם המפקדים, ומצאתי שיש הבדל ענק בין מה שהמפקדים הבכירים משדרים כלפי חוץ וכלפי פנים, לבין מה באמת שקורה בשטח. מצאתי ניתוק כמעט מוחלט בין המציאות בשטח למה שהמפקדים הבכירים חושבים שקורה. מצאתי בעיות מאוד קשות. וכתוצאה מכך החלטתי לא רק להתעסק בסימפטום שזאת הבעיה של החייל, אלא לחקור, שאלת אותי איך הגעת פתאום למבקר, לחקור מערכים שלמים. זאת אומרת, אני השתחררתי בשנת 1999 כמפקד המכללות לא, אחרי שסיימת את תפקידך כנציב הקבילות, הכוונה. לא, בזמן נציב קבילות החיילים. לא, אבל אני אומרת, אחרי זה גם בשנים האחרונות. נכון, אני עוסק בזה ואני אסביר איך.
ועד היום אני הכותל המערבי של כל הפיקוד בצה"ל, ואני יודע יותר מה כל אחד אחר, כולל מהרמטכ"ל, מה באמת קורה, מפחדים להגיד את האמת. זאת אחת הבעיות המרכזיות. בקיצור, אני החלטתי לעבור לתחקירים של מערכים שלמים, כי אם המערך קורס, אז החייל לא מקבל את התפוקות הנדרשות. אז מדליפים לך עד היום? מה אתה שואל? החיילים מתקשרים ומדווחים לך עד היום? לא רק חיילים, גם אלופים, גם תתי-אלופים, גם מפקדי גדודים, תוך כדי מלחמה בעזה, מספרים לי את האמת שמפחדים להגיד אותה למעלה, שהם יתפסו כפרדנים או כאלה שבעייתיים, ואני מעביר את האינפורמציה הזאת לשר הביטחון, לרמטכ"ל, לסגן הרמטכ"ל, משום שזה לא מגיע דרכם מהחשש שלהם, ואני בעצם עושה את העבודה, הפכתי לכותל המערבי, עד עצם היום הזה של כל הקצונב הזה. שאגב, זה גם קצת מדאיג, כי היינו רוצים שתהיה תרבות ארגונית שמעודדת לבוא ולהציף בעיות, ואם אין כזו, אז כבר, בוא נאמר, יש לנו פה כוכבית ראשונה ליום הזה. אז אני רוצה רגע להחזיר אותך לפני ה7 באוקטובר, לעיקרי הדברים. זאת אומרת, מה הייתה עיקר הטענה שלך על מערכת הביטחון לפני ה7 באוקטובר? אז זה בדיוק העניין. אני... לאחר שהצגתי מאות נושאים מערכתיים למטכ"ל, כל נושא מערכתי זה יכול להיות תצפיתניות, זה יכול להיות כיפת ברזל, זה יכול להיות תשתית וכו', ועשו דיונים כשאני משתתף במטכ"ל עם הרמטכ"ל, לא היה ויכוח איתי, כי אני היחידי שיכולתי להגיד את האמת, ומה שראיתי הם לא היו שם, הם לא ראו, הם לא שמעו, אני מדבר, לא למדו את הדברים מבפנים, הם טיפלו במה שאמרתי, שילמו מעל 3 מיליארד שקל, לא היה ויכוח. הבעיה היא שהתרבות הארגונית היא כל כך חמורה בצה"ל, שגם כשאתה בונה ומגיע לרף של הצלחה, אין אחרי זה בקרה ומעקב, אין החזקה שוטפת, אין הוצאת לקחים נמשכת, אין העברת מקל מסודרת, כל אחד ממציא את הגלגל מחדש, ואז הדברים צוללים מחדש. לאחר שהצגתי את זה במשך 10 שנים, והצבא לקח את זה מאוד ברצינות, רק לא ידע איך להחזיק את התהליכים האלה כמו שצריך, הוצאתי בשנת 2018, דוח בריק, 250 עמודים, עם 15 נושאים מרכזיים שהצבא לא מוכן בהם למלחמה. הדוח הזה הלך לוועדת חוץ וביטחון, לקבינט, הדוח הזה הגיע לכל הפורומים, כולל שרי הביטחון, הרמטכ"ל, האלופים, ופה התחיל מהומה. בעצם בריק סדק את התמונה היפהפייה שצה"ל בנה במשך שנים של הצבא הכי חזק במזרח התיכון. עכשיו, במקום לקבל את הדוח הזה ולהתחיל לעבוד, והיום היינו כבר נמצאים הרבה יותר טוב, הם נלחמו בדוח, נלחמו בי, כי פוצצתי את הבועה, הדימוי, שהם בנו פתאום לא קיים יותר. אבל אני לא ויתרתי, והדבר הזה נידון בוועדת חוץ וביטחון וועדת ביקורת המדינה וכל מה שקשור בזה. ואז התחילה המהומה הגדולה במדינת ישראל, הדוח של בריק, כאשר הצבא מנסה לגמד אותו, בעצם להרוג את השליח במרכאות, ברור. ולספר מה הוא מבין. רגע, אז כשמגיע ה7 באוקטובר, אתה מופתע שזה קרה לנו? אני לא מופתע. אני יכול להגיד לך שאין לנו נס ענק, שזה קרה רק בעזה, כי אם זה היה קורה גם החיזבאללה, ויוצאים ביחד למלחמה, יחד עם העזתים, לא היינו פה היום, ואני אסביר את זה עוד מעט. עד כדי כך? עד כדי כך. כשנדבר על האיום שנוצר ב-20 שנה האחרונות, והסככות וחוד הטיפול בו, מאיזה תפיסת עולם שהמלחמות הגדולות נגמרו, הגענו למצב שצה"ל, עד עצם היום הזה, אין לו תשובות למלחמה אזורית כוללת. ואני אגיד עוד משפט לפני שנמשיך. רגע, אבל אני בכל זאת רוצה להתעכב על זה. למה אין לו תשובות למלחמה אזורית כוללת? כי אין לו מספיק חיילים, כי אין לו מספיק ציוד, כי אין לו... אז הנה, על זה אני רוצה לדבר. יש לי כאן דוח, היערכות ישראל למלחמה. זה דוח... נראה לי שאם אני אקרא אותו, אני לא אשן בלילה שבועיים. כן. תראו, אחרי שהגשתי את הדוח הראשון, והצבא עשה הכל שזה לא יצא החוצה, ולנסות לפוצץ את זה, בתקופתו של גדי איזנקוט הגיע
ידידנו כוכבי, הרמטכ"ל שאחריו, קיבל את הדוח שלי הראשון, אמר לי, בריק, אני מתחיל לעבוד, לטפל בו, הקים מספר צוותים, עבדו על זה חצי שנה, קרא לי ואמר, הנה, בתוך התוכנית העבודה שלי יש את כל מה שאמרת, כל הדברים האחרים, אנחנו רוצים לדרך, ואכן הוא עשה את זה. זאת אומרת, כבר אין ויכוח, הצבא מקבל. אלא מאי, אחרי חצי שנה הוא הפסיק לעסוק בזה, משום שהבעיות הן כל כך כבדות. וכשאתה מתעסק בבעיות, הן צפות כלפי חוץ. ואז אתה נתפס כבעיה, ולא כהפתרון. והרמטכ"לים, ולא רק הם, גם שרים, לא רוצים להיות בעיה. הם רוצים להיות פתרון, ואז הם עוזבים את הבעיות, הם מתחילים שוב לספר את הסיפור שהכל נהדר. לא הסתפקת בזה, וראיתי שכוכבי לא מרים את המשוכה, אף על פי שהוא הבין אותה, ובאתי לפרופסור בועז גנור. הוא היום הנשיא של אוניברסיטת רייכמן, ולפני כן הוא היה היושב ראש מכון לטרור. הצעתי לו פרויקט. אמרתי לו, בוא נקים 5 צוותי מומחים, 5 נושאים של ביטחון לאומי, ואני אוביל את זה, אתה תיתן לזה את המטריה, נדבר על העובדות, על הבעיות בקצרה, ונציג בעיקר פתרונות. מה צריך לעשות בשביל שצה"ל יהיה מוכן למלחמה הבאה? הוא קיבל את זה באהבה, הקמנו את 5 הצוותים, צוות אחד שעסק בתפיסת הביטחון, שלא הותקנה מאז בן גוריון, צוות זאת אומרת, הבעיה היא שאנחנו בכלל לא יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע. אין תפיסה, אין ראייה אסטרטגית, אין מדיניות, אין עיסוק בזה באופן כלל, המל"ל שהוקם בשביל זה לא רלוונטי, הראשי ממשלה לא סופרים אותם, הם הפכים אותם למזכירה שלהם, לא רואים למרחוק מעבר לעבר האף. זה צוות אחד, בראשותו של פרופסור זאב דרורי, שהביא סביבות המומחים מספר 1 בכלכלה, חברה, כי הרי ביטחון זה לא רק צבא. השני היה גרשון הכהן שעסק בתחום היבשה, השלישי עסק בתחום העורף, הרביעי עסק בתחום הטילים והרקטות, והחמישי בתחום הנושא של התרבות הארגונית הקלוקלת, שבלי היסודות האלה אי אפשר להקים את הבית. ישבנו שנה שלמה, או שנה וחצי, כל צוות בהתנדבות, מדי שבועיים אספתי את כולם, עשינו אינטגרציה בין כל הצוותים, והוצאנו את הדוח הזה, 80 עמודים, שבתוכו יש בעיקר מה צריך לעשות של להציל את הצבא ואת ביטחון המדינה. הדוח הזה הוצג בזמנו לראשי הממשלה, לבנט, לאחרונה לראש הממשלה ביבי. הדוח הזה הוצג לוועדת חוץ וביטחון, למל"ל. הדוח הוצג לראשי ועדות חוץ וביטחון, לרמטכ"לים ולשרי הביטחון בשנה וחצי האחרונים. עכשיו עוד מילה, כולם קיבלו את הדוח, אימצו אותו, ובאו ואמרו, אנחנו מטפלים כלשונו. זאת אומרת, נגמר הוויכוח עם בריק. כן, רגע, אוקיי. בוא רגע נתקדם, כי אנחנו עוד לא הגענו אפילו ל7 באוקטובר, והזמן שלנו קצר. אז אתה לא הופתעת ב7 באוקטובר. לא הופתעתי, שמחתי שזה לא היה הרבה יותר חמור. אוקיי. אז אנחנו מדברים על הפתעה שתפסה אותנו לגמרי עם המכנסיים למטה, אבל אחת הביקורות המרכזיות שלך היה שצבא היבשה לא באמת ערוך כמו שצריך, שאנחנו יותר מדי נשענו על הטכנולוגיות והתמכרנו אליהם, אבל אני חושבת שהרבה אנשים דווקא יאמרו שהתמרון הקרקעי מתנהל טוב. יש לנו הישגים, אנחנו אפילו בפחות הרוגים ממה שצפו תחילה, אז יכול להיות שדווקא בהקשר הזה הייתה לך הפתעה לטובה. אני מדברת על התמרון בעזה. כן, ההפתעה לטובה הייתה ברוח לחימה, במוטיבציה של המפקדים, של החיילים, של אנשי המילואים, באמת זו הייתה הפתעת חיי. אני מוכרח להגיד, עם ישראל התגייס. אנשי המילואים הגיעו בלי שקראו להם בכלל. הסדירים נלחמו כמו אריות, כולם. זאת ההפתעה. אבל מי שמנסה לספר לעם ישראל, תראו איזה צבא חזק יש לנו. בריק אמר שהצבא היבשה לא מוכן. איזה עבודה מצוינת הוא עושה בעזה, בהיבט הכולל. לא בהיבט של החוד שעושה עבודה מצוינת עם החיילים והמפקדים, הוא פשוט זורק חול בעיני הציבור. זה אותם אנשים שיצרו את הכאוס לפני המלחמה בעוטף עזה וסיפרו לעם ישראל שהצבא עורך חזק, נתלים על הבלוף הזה עכשיו ומנסים לספר לעם ישראל שהנה הצבא שלנו נהדר, מה הבעיה? הכנסנו לתוך עזה שטח קטנטן, בהתחלה 4 אוגדות, אחרי זה ירדנו ל3 ו2. יש חוד שעובד על שטח קטן שאותו אנחנו רואים בטלוויזיה.
אתם משדרים עם כתבים, מצלמים, איזה הצלחות. נכון, החיילים עושים עבודה מצוינת. אבל מה שעובד אחרי החוד הזה, בלגן טוטלי. יש לנו בעיה נוראה בנושא ההחזקה. יש לנו בעיה נוראה בנושא הלוגיסטיקה. הציוד. מה? ציוד. כן, הלוגיסטיקה זה כל המים, חשמל, זה כל חלקי החילוף, דלק, מזון, כל מה שצריך בשביל להביא לצבא קדימה. למה זה כל כך בלגן? משום שצה"ל הפריט את הכל לחברות אזרחיות, אין היום אחרי הטנקים את הדרגים הכי בסיסיים שרצו אחרינו במלחמות, קצינים, נגדים, שהיום מתקנים את הטנקים וחלקי חילוף, היו ביד שלנו. דלק, תחמושת מיידית, אין את זה. היום מחכים לאיזו שיירה שתגיע מבחוץ, לפעמים זה לוקח ימים, טנקים נתקעים, 10 טנקים תקועים, כלים תקועים, הוציאו יחידות שלמות החוצה, עד שיגררו אותם החוצה, בלגן טוטלי, זה אף אחד לא רואה, לא שומע, גם לא בערוץ 12. לא מספרים לעם ישראל. עכשיו, התופעה הזאת, במלחמה האזורית היא הרסנית, משום שהצבא אחרי יומיים לא ימשיך לנוע קדימה. וזאת בעיה אחת מיני רבות, שאם תשאלי אותי ומה הפתרונות, תדבר עליהן. אז רגע, עוד ממש בשלבים הראשונים של המלחמה, נתניהו קרא לך אליו. מה היה שם בשיחות ביניכם? נפגשתי עם נתניהו הזה 6 פעמים. 6 פעמים? כן. מתחילת המלחמה? מתחילת המלחמה. מה אתה אומר? בפעם הראשונה אני יזמתי את זה בעצמי, והפכתי עולמות בשביל להגיע אליו, בשביל להציל את המדינה, אני אסביר למה. ובפעמים הבאות, רק איתו הוא הזמין אותי. הגעתי אליו ביום חמישי, לפני שהתחילה הלחימה בעזה, קבע הקבינט המצומצם, שיוצאים לקרב בעזה ביום שבת, עוד יומיים. אני הצלחתי להגיע לביבי ביום שישי, יום אחרי ההחלטה ויום לפני הביצוע, כאשר כל הצוות שלו עשה, אבל הכל שאני לא אצליח להגיע. חס וחלילה שלא ישמע את האמת. ואני מגיע אליו ושם לו דוח נוקב, שאני מקבל אותו מפקדים בכירים בצבא, מג"דים, מח"טים, מפקדי אוגדות, שהם לא מוכנים בעוד יומיים לצאת למלחמה. חלק מהם לא התאמן 5 שנים. חלק לא התמיע אמצעי לחימה. הם קיבלו בתוך הימ"חים, המחסני חירום, חוסר ציוד משווה, חוסר כשירות משוועת. אני זוכרת שגייסו דרכנו, אפודים וקסדות. ממש כך. כל העם מתגייס לזה. אמרתי לביבי, אל תיתן מחר, יום שישי בשבת, לצאת למלחמה, הצבא לא מוכן, יהיה לנו עבידות כבדות מאוד, תן לפחות עוד שבועיים להתאמן, תן להם להצטייד, משום שהיום הציבור קונה ציוד, משום שבימ"חים היה חסר וגם לא כשיר, ותיצור תוכנית סבירה לכניסה נכונה. תוך כדי השיחה, אחרי שמראה לו את המסמך המטלטל, הוא מרים טלפון, אני מניח לשר הביטחון, הוא אומר, לא נכנסים מחר למלחמה. והוא עוצר את זה לשבועיים. לא רק זה אני אומר לו, אני מציע לו, שייכנס לעזה לא עם הראש בקיר, אני צריך להסביר לכם, שצה"ל החליט שאין מלחמות גדולות, ובטח לא בעזה, ולכן לא היו שום תוכניות לכניסה לעזה, וגם לא היו שום תוכניות הגנה על עוטף עזה, ולכן זה מה שקרה. זאת אומרת, תוך כדי הגיוס הם צריכים להתחיל לתכנן, הם צריכים להתאמן, הם צריכים להצטייד, הבלגן חוגג, רק בגלל המוטיבציה של אנשי המילואים, הם מתגייסים גם בלי צווים, ולכן הם מגיעים. ואני אומר לו, אל תיכנס כמו שהם תכננו, אני מכיר את התוכנית, זה ראש בקיר. כנס בכיתור לעזה, ואחרי זה פנימה בהתאם ליכולות. וגם את זה הוא מקבל. וגם התוכניות משתנות בהתאם למה שאני ממליץ. אגב, יש שאומרים שטעינו, והיינו צריכים להתחיל בכלל מפילדלפי ורפיח, ולסגור את הציר של ההברחות. אז נדבר על פילדלפי, זה מאוד חשוב. איפה אנחנו נמצאים היום? זה אני מדבר על אז. ואני אומר לביבי עוד דבר אחד מרכזי. אל תרשה שיפתחו בלחימה במקביל מול החיזבאללה, כי אחרת לא תהיה לנו מדינה. והוא מבין את זה, והוא עוצר גם את זה. זאת אומרת, אני מרגיש שהפגישה הראשונה תרמה תרומה מדהימה. דרך אגב, עד היום מפקדי אוגדות, חטיבות, אוגדות, גדודים מודים לי.
שלא נתתי לזה לקרות ברגע שהם רצו. מוקדם מדי. מוקדם מדי. רגע, איך אתה באמת חושב שאנחנו עומדים כרגע אל מול היעדים ששמו למלחמה, מיטוט חמאס, חזרת החטופים, אנחנו יודעים לבד איפה זה עומד. איך אתה רואה את תמונת המצב? תמונה מאוד לא טובה. אנחנו היום, תראה, אני תמיד אומר, מלחמות לא נצחים בקרבות טקטיים, ואנחנו מנצחים בקרבות טקטיים. מלחמות מנצחים בראייה אסטרטגית כוללת, ואין שום ראייה כזאת. אין שום ראיית המחר, אין שום תוכניות לטווח ארוך, לא במה קורה עם הצבא, מה קורה עם הכלכלה, מה קורה עם החברה, כלום מכלום, הכל מעבר לאף. מה שקרה, אני אעשה את זה מאוד בקצרה. אבל נתניהו הציג השבוע תוכנית היום שאחרי בקבינט, ראית את הפרסום הזה? הוא כבר דיבר על זה הרבה פעמים, לא פעם ראשונה, הבעיה היא שבין מה שהוא מציג למה שקורה תג פרסה, יש לו היום בתוך הקואליציה אנשים מאוד קיצוניים, שמאיימים עליו שאם הוא לא ילך בכיוון שלהם, יפרקו לו את הממשלה, והממשלה יותר חשובה לו מהמדינה, זאת הבעיה המרכזית שלנו. זה מה שאתה חושב על נתניהו? היום, כשהשיקול הוא פוליטי, אל מול הצורך המרכזי של ביטחון הלאומי, קודם כל השיקול הפוליטי עובד. לצערי הרב. וישבתי... זו אמירה מאוד קשה. כן, לצערי הרב השיקול... בזמן מלחמה. כן, זה המצב. ככה התרשמת מהשיחות איתו, שהפוליטיקה יותר מעניינת? תראי, בשיחות האחרונות, גם כששכנעתי אותו, מה שעכשיו אגיד לכם, כשהוא יצא החוצה הוא דיבר שפה אחרת. משום שכל הזמן היה מאוים על ידי בן גביר, שאם הוא לא יעשה את הטטטם, הוא יפרק לו את הממשלה. והחשש שלו מפירוק הממשלה הוא יותר גדול, מהבעיה הביטחונית שהוא צריך להתמודד איתה. אני חושב שכל מי שרואה ושומע מבין את זה היטב. זאת אומרת, מצאתי אדם שמבין את הדברים, בפעמים הראשונות זה עבד מצוין איתי, בפעמים האחרות אדם שמבין מצוין את העניינים, אבל כשהוא יוצא החוצה הוא מדבר אחרת. בין היתר זה מיטוט החמאס באופן מוחלט. אין לזה שום יסוד לאמירות האלה. מדינת ישראל לא הולכת למוטט את החמאס באופן מוחלט. והיות ואתה לא מבין את זה ואתה פועל על פי האמירה הזאת, אתה בדיוק הולך הפוך מהניצחון אלא לתוך התהום, ואני אסביר למה אני מתכוון. כשפתחנו את המלחמה בעזה, עשינו עבודה מול העיר עזה. שיטחנו את הבתים, הרבה מאוד מטוסים. מה שלא פתרנו זה את המנהרות, מאות קילומטרים של מנהרות מתחת לעזה. אחרי זה עברנו לסג'אעיה ועברנו לג'באליה, ואחרי זה עברנו לח'אן יונס, שאנחנו עד היום מתעסקים בזה, מלחמות של חיילים מצוינות, אבל בראייה אסטרטגית אנחנו רחוק מאוד מהתקווה, משום שכל המאות קילומטרים של המנהרות מתחת לעזה וח'אן יונס לא פתרנו, אנחנו נכנסים פה ושם. אבל צריך זמן, זה מה שהם אומרים, אתם רוצים להשיג ניצחון מוחלט, ייקח לנו לפחות שנה, זה דבר שלוקח זמן, זה לא דבר של זבנג וגמרנו. אז בואי אני אסביר לך מה קורה, רק שתביני, אחרי שפתרנו את הנושא של עזה, וגלנט לפני חודש הכריז, שעזה בידינו, העיר עזה, ואנחנו שולטים במנהרות באופן מקצה לקצה, הוצאנו את הכוחות החוצה. למה הוצאנו? למה לא החלפנו? למה לא שמרנו על ההישגים? הסיבה היא מאוד פשוטה, אין לצה"ל כוח להחליף, משום שקיצצנו את הצבא ב-20 שנה האחרונות עד דק, אלפי טנקים, מעל 6 אוגדות קוצצו ב-30 שנה האחרונות, אין לנו יתירות של כוח, ולכן כשאתה מסיים, אתה חייב להוציא ואין מי שמחליף. תראי מה קורה היום, אלפי חמאסניקים חוזרים דרך המנהרות לתוך עזה, העיר עזה, ושולטים בכל מה שקורה שם. זאת אומרת, אנחנו בעצם כביכול סיימנו את המלחמה בעזה, ואנחנו כל יום נשאבים שם מחדש עם התקפות, עם פשיטות, עם כל מה, אבל זה לא נותן תשובות. אז מה כן צריך לעשות לדעתך? אז עוד מילה לגבי רפיח. למה רפיח זה הברוך הכי גדול? בשביל היום להכות בראש הנחש, שאם אותו לא נהרוג שם ברפיח, לא ניצחנו את המלחמה וגם לא מוטטנו את החמאס, צריך לפנות 1.4 מיליון עזתים ממקומותיהם. איך מפנים? לאן מפנים? מי שחושב שהוא היום יצליח להוציא את כולם החוצה למקום בטוח, ולא יישארו מאות, אולי 100,000 בתוך הליבה של רפיח, טועה בגדול. ואז כל כניסה שלך
למוטט את הגדודים שם, תגרום לאלפי הרוגים, אנחנו נאבד את העולם בשנייה. יש שם משבר הומניטרי יציר, ונניח שאנחנו מצליחים לפנות. אנחנו נשלוט לאן מפנים, הם ילכו לאן שהם חושבים, חלק ירוץ לתוך הגבול הישראלי. צריך לקחת בחשבון אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, איך עוצרים אותם. ואם הצלחנו גם את זה לעשות, ופינינו אותם, יש שם עשרות אלפי אנשי חמאס בתוך 1.1 מיליון. הם מתפנים איתם יחד, לאותם מקומות. הם איתם, אתה לא יודע להפריד בין מי חמאסניק לבין מישהו עזתי רגיל. הם מדברים אותו דבר, נראים אותו דבר. אז למה ראשי מערכת הביטחון, גלנט, נתניהו, גנץ, כולם אומרים אי אפשר לסיים את הפעולה בעזה בלי רפיח, בלי לנקות את רפיח? האמת שאי אפשר לסיים, אבל אי אפשר לסיים כמו שהם חושבים שאפשר לסיים. משום שברגע שהם יעשו את התהליך הזה, כניסה לתוך רפיח, אמרתי לך, החמאסניקים יעברו עם כל האוכלוסייה, המצרים, מאיימים, שבמידה וניכנס לתוך רפיח, הם ישקלו להקפיא את השלום איתנו. אובדן השלום המצרים זה הקלף הביטחון הכי גדול שיש לנו. אין לנו תשובות היום למצרים, לא הכנו את עצמנו מול הצבא הכי חזק שגדל ב-20 שנה מולנו. אבל לא רק זה, ברגע שמצרים מקפיאה שלום, יש לנו בעיות עם הירדנים, עם האמירויות. אנחנו יכולים לאבד את כל העבודה הנהדרת שעשינו עד עכשיו. למה המצרים לא מוכנים? כי הם מפחדים שרבים יזלגו לתוך סיני, יהיו שם מהומות והם מאיימים. יותר מכך, המצרים גם לא מוכנים להתעסק בציר, או במנהרות שעוברות מתוך סיני, מתחת לעיר רפיח, ומביאה את כל האמצעי לחימה כבר שנים. הם אומרים לנו, אם אתם תתעסקו לנו עם הגבול, עם המעברים האלה, אנחנו נגדכם. זאת אומרת, אין גם לזה פתרון. רק זה בעצם, העניין הזה מעמיד את עצמנו במצב שאין ניצחון במלחמה הזאת, ואין מיטוט כולל של החמאס. אז מה כן? מה כן? אנחנו פה משתדלים לצאת מצב רוח מרומם ביום שבת. מה בכל זאת אפשר לעשות? לעזוב את החזיונות ואת האשליות, כי עם אשליות לא מנצחים מלחמה. להיות מציאותים, לחשוב בצורה אסטרטגית ולראות את הבעיות ועל פיהם לפעול ולא על פי משאלות לב, כמו שעושה גלנט וכמו שעושה ביבי, ולצערי רב גם כמו שעושה הרצי הלוי. ולהגיד, הצלחנו בעזה לשטח להגיע להישגים, בעיר עזה. אנחנו עכשיו מסיימים עוד מעט את זה לשמר. כלומר, אין מיטוט מוחלט של החמאס. גם אם תרוג את סינואר ואת כל המנהיגות, יש להם מנהיגים אחרים ויש להם עוד אלפי חמאסניקים שכחוליות בודדות ימשיכו לזנב בנו. אז אנחנו צריכים לשמר את ההישגים שלנו שלא יצמחו מחדש. לא עם האמירות, אנחנו נמוטט אותם באופן סופי, כי האמירות האלה מובילות אותנו בדיוק להפך. למצב שבסוף לא יהיה מיטוט, לא יהיה שחרור חטופים, לא נשיג את המטרות ונהיה במצב של עוד מאות הרוגים שלנו, הוא מצב הרבה יותר חמור. זאת אומרת, שמירת הקיים על ידי הליכה לשלב השלישי שצה"ל החליט עליו כבר מזמן, יציאה מהאזורים מהרוכזים שלהם, בגבול ישראל, יצירת מצב שלא נותנים להם להרים את הראש עם מטוסים ועם פשיטות, לשמר אותם נמוך, ועוד דבר הכרחי, משילות. אם לא נחליף את המשילות שלהם בתוך עזה, אין לזה שום סיכוי. לפי התוכנית שנתניהו פרסם השבוע, הוא אמר שרק אחרי הפירוז, שזה אומר לנקות לחלוטין את הרצועה מנשק, ואחרי הרדיקליזציה, שזה כמובן תהליך חינוכי שיקח הרבה זמן, רק אז יתחיל השיקום, וישראל תתבסס שם בניהול של רצועת עזה על גורמים מקומיים, הוא מגדיר אותם עם ניסיון ניהולי. זה קשקוש. אוקיי. אין לי מילה אחרת מעבר לזה קשקוש. מה זה? אלה מרצועת עזה, צריכה להבין שחמאס שולט, יש לו עוד עשרות אלפים נשק. כל מי שינסה לקום ולהחליף אותו יהרג, וגם משפחתו תהרג. הם לא ייתנו לאף אחד לקחת את מקומם. זאת אומרת, מי שמצפה למה של החזון הזה של ביבי, בעצם הולך להידרדרות שאין לה שום קצה. במקום להגיד ולהיות רציונלי, ולהגיד מה אפשר ומה אי אפשר, לעזוב את הסיפור הזה של מיטוט החמאס באופן מוחלט, זה לא יקרה.
לעשות הכל בשביל לשחרר את החטופים, לצאת להם החוצה ולשמור שהם לא ירימו את הראש, ולעשות הכל שיהיה מה שנקרא מנהלת בינלאומית, כולל כוח שיטור, שיחליף את השיטור ואת המנהלת של החמאס. הם היום שולטים בכל המוסדות, הם מנהלים. אתה מדבר על הרשות הפלסטינית? תראי, זה יכול להיות גם חלק מהרשות הפלסטינית, זה יכול להיות גם מדינות ערביות אחרות, זה יכול להיות גם באירופה. מנהלת שתבוא ותיקח שליטה על 2 מיליון פליטים או 1.4 מיליון פליטים, על רצועת עזה, בכל מערכות הניהול. לא ישראל תעשה את זה, אלא גורמי חוץ יעשו את זה. ישראל תיתן את הגיבוי הביטחוני לעניין הזה. ניצור מצב שהשלטון יתחלף, זה גם יהיה מאוד קשה, כי צריך להילחם בחמאס, ואלה שיהיו שם זה שוטרים שיצטרכו להילחם בחמאס, וצריך למצוא אנשים כאלה שמסוגלים, וליצור בעיה לחמאס להתמודד עם זה ולקום מחדש. הוא יישאר, אבל הוא לא יהיה ביכולות הקודמות שלו, לשם צריך ללכת. כל מי שיש לו פנטזיות אחרות, פשוט יורה לנו ברגל. בוא נדבר מילה על הזירה הצפונית, כי הזמן שלנו הולך ומתקצר. ממה שאני מבינה מהדברים שלך, וגם מהדוח שחיברת, שאותו כן ראיתי על הצפון, אין לנו באמת יכולת עכשיו לפתוח חזית נוספת. אז מה כן? אני בכוונה שואלת מה כן, כי אני לא רוצה שגם תלחיץ את הקהל עם מה שהיה כתוב שם בדוח על כמה טילים ינחתו עלינו מדי יום ובמשך כמה זמן. אבל מה, לו היית היום ראש הממשלה, מה היית עושה לגבי החזית הצפונית? אני מזכירה לך שיש לנו המון אנשים שלא בבתיהם, הם עקורים בארצם. איך פותרים את הפלונטר הזה? תראי, אם עזה זה בעיה, הבעיה מול החיזבאללה זה במאות מונים יותר, זה עולם אחר לגמרי. אני רוצה להזכיר לקהל שבמשך 20 שנה האחרונות, איראן וגורותיה בנו טבעת חנק של 250,000 טילים ורקטות סביב מדינת ישראל, שמתוכם יש אלפי טילים מדויקים, וזה הולך ומתעצם כל הזמן. מדובר על 3,000 טילים ורקטות מדי יום על מרכזי האוכלוסייה, המים, חשמל וכל מה שקשור בזה. צה"ל לא התכונן לזה. 5 רמטכ"לים פשוט עסקו בקיצוץ הצבא, בתפיסת עולם שהמלחמות הגדולות נגמרו, ובעצם במב"ם, המערכה שבין המלחמות, ולא עסקו בהכנת הצבא למלחמה האמיתית הגדולה שיכולה לחרב את המדינה. מה עכשיו צריך לעשות? בדיוק. אז זה מה שכתוב בספר הזה, בחוברת הזאת. לא, אבל אני לא מדברת מבחינת הכנת הצבא, אני מדברת מבחינת, היית מגיע להסדר עם חיזבאללה, כי אתה אומר שמבחינתך מלחמה כרגע היא לא אופציה, כי אנחנו לא ערוכים לה, בסדר, להכין את הצבא, אני מבינה, הבנתי, אבל אפשר לחזור לצפון בלי להתמודד עם חיזבאללה? תראי, מי שינסה היום להתמודד עם החיזבאללה, במצב שבו אנחנו נמצאים, שהעורף לא מוכן, שהצבא קטנטן לא מסוגל להתמודד ב5 זירות במקביל, כדי לא יהיה רק החיזבאללה, זה יהיה גם יהודה ושומרון, שתתפוצץ לנו בעיניים, זה יהיה פיצוץ בתוך ישראל, זה יהיה כל המיליציות הפרו-איראניות סביב ישראל עם אלפי הטילים שהם יראו עלינו. זה לא רק חיזבאללה. מי שבא ומספר לעם ישראל, אנחנו נתקיף בכוח אם הם לא יקשיבו לנו, לא מבין שהוא מביא על מדינת ישראל אסון נורא, כי הוא לא מוכן לזה, למלחמה אזורית. ולכן, היום צריך להחליט החלטות איך מתכוננים למלחמה הזאת, לא יום אחרי. יום אחרי יכול להיות עוד חודשים ושנים, משום שהמלחמה נהפכה לכרונית. זה לא הולך להיגמר בקרוב, לא בעזה ולא אבל אפשר להתחיל להכין. ובשביל להכין צריך להחליף את הצוות המוביל. לא אלה שבנו את הכאוס יכולים לתקן אותו. גם בדרג המדיני וגם בדרג הצבאי. צריך לקחת דור חדש של אנשים מצוינים, ויש לנו אותם מממשלה, דרך ביטחון, שרי ביטחון, דרך רמטכ"לים ואלופים, והדור הזה צריך עכשיו להתחיל לבנות את היכולת של מדינת ישראל להתמודד עם הכאוס הזה. זה לא רק צבא, זה כלכלה, זה חברה, וכל מה שקורה לנו. מה היית עושה עם חוק הגיוס? חוק הגיוס זה אסון לאומי. תקשיבו. לא נוציא ממנו משהו חיובי היום, ניסינו. אני אסביר לכם, מה זה חוק הגיוס, חבר'ה? אני רוצה שתבינו. הממשלה הזאת מחליטה, קודם כל יש כמה דברים חיוביים.
זה להאריך עוד פעם בחזרה ל3 שנים את שירות של הבנים. אמרתי את זה מזמן שאסור היה לפגוע בזה, יחליטו. הברוך הגדול בחוק הגיוס, שמנסים להטיל על המילואימניקים פי 4 יותר משימות ותעסוקות מאשר היה עד עכשיו. מי זה המילואימניקים? חבר'ה, זה פחות מ2% מאוכלוסיית ישראל, שנושאת על גבה את הביטחון של המדינה. הם קוראים לעצמם פריירים ואלה שסביבם. עכשיו תריץ על המלך, שאת הולכת להגיד למילואימניק, עכשיו לא תעשה X, תעשה פי 4 בחייך. תגידי, איזה מילואימניק יהיה מוכן להיות תוך הסיפור הזה? אנחנו רואים אחרי מלחמה, הם חוזרים, לא מקבלים אותם, מפטרים אותם. איזה מילואימניק יהיה מוכן עכשיו לקחת אומץ של פי 4? נאבד אותם. ויחד איתם נאבד את הצבא. והברוך הכי גדול, למה אנחנו יכולים לאבד את הצבא? משום שאת החרדים, ברגע אמת, שכל העולם צריך להבין שהיום אנחנו צריכים כל אדם שיכול להילחם על המדינה הזאת, הם שוב בחוץ הסיפור. איך יכול... אבל אי אפשר לגייס אותה בכוח. אז מה כן? תראה, אני בא ואומר, קודם כל שר ביטחון היה צריך להפוך את השולחנות. לא להסכים לתהליך כזה. לא שאלה פוליטית אם זה כדאי או לא כדאי מבחינה פוליטית, כי לדעתי השרים חושבים פוליטיקה ולא חושבים ביטחון. כן, אפילו להתפטר, להפוך את השולחן ולהגיד לראש הממשלה, עד כאן. אני לא אתן יד למצב של אובדן הצבא כתוצאה מהחוק גיוס החדש הזה. היום בלי יד מושטת של חרדים, לא 400 כמו שהתגייסו במלחמה, אלא 10,000, שהתגייסו ויעזרו לעם ישראל להתמודד עם הסיטואציה הכי קשה שהייתה לו מעולם, האיום הקיומי הכי קשה שמאז קום המדינה, אני לא עובר על זה בסדר היום, ועם זה אני מתפטר. הוא מקבל את כלשונו. נראה לי כשמדובר בגלנט נתניהו קצת ישמח שהוא יתפטר. יכול להיות, אם לא נדע לגייס את החרדים, אני אומר את זה בכל הרצינות, ואני נלחמתי עם חרדים במלחמות ישראל, הם אנשים מצוינים, שהם נלחמים, הם מאמינים. פשוט לא עולה על הדעת שימשיכו לעמוד מהצד, ואנחנו נטיל על 1% של האוכלוסיית מילואים, מהאוכלוסייה הכוללת, פי 4, ונאבד אותה, ובהמשך גם נאבד את האנשי הקבע שלנו, שגם היום, לפני המלחמה, רובם הטובים הולכים הביתה, לא רוצים להישאר. רק זה ימוטט את הצבא. אסור לזה לקרות, וכאן זה צריך להיות גם מתוך העם, וגם מתוך השרים, אבל הם שותקים. כי השאלה הפוליטית חשובה להם, מה השאלה הקיומית. אז קודם כל אני מקווה שהמסר הזה יצא מפה החוצה. כבר יצאו לנו מפה הרבה אמירות חשובות שמתחילות גם לשנות מציאות. אני מקווה שגם האמירה הזאת תהדהד. וגם הדברים החשובים שלך, הערת את עינינו, האחריות לא עלינו, אבל אני חושבת שחלק אומרים שפתרון של בעיה מתחיל קודם כל בלהכיר בה. נכון. ולהכיר שהיא קיימת, אז אני מקווה שתרמנו את חלקנו בעצם קיום הדיון הזה, זה היה מאוד מעניין, ואני מאוד מאוד מודה לך. תודה גם לך. תודה רבה, האלוף בדימוס יצחק בריק.